ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, יום שני, תוכנית נוספת לפנינו אחרי היום ה... יש כאלה שניסו לעשות אותו דרמטי אתמול, אבל הוא ממש לא היה דרמטי, הוא יום של תמיכה בראש הממשלה בנימין נתניהו, רוב העם לפחות, אפשר לראות את זה גם ברשתות החברתיות שלא משקרות לעולם, כי שם רואים מה כל אחד כותב. לא אומרים לכם מה כל אחד כתב, אלא רואים מה כל אחד כתב, מה כל אחד אמר או התבטא, והכל נראה אחרת. אז אנחנו כאן באולפן הפתוח עם השאלות שלכם, מהבית, עם הנושאים שאתם מעלים, ועוד מעט, עוד מעט, איתנו על קו הטלפון, יאיר נתניהו, נושא מאוד חשוב ומעניין, וחשוב גם להתעסק בו, עוד מעט יאיר נתניהו איתנו על קו הטלפון. לפני הכל, החיוך, זהו מספיק, בוא נעבור הלאה. זהו, אפשר להמשיך. דוקטור לימור סמיאן דרש, ערב טוב. טוב, מה שלומכם? בסדר, איך עבר לך היום של אתמול? אני התחלתי את הלילה שלפני כן, האמת, עם איזשהו... תחושה כבדה, וזה הסתיים כמו עוד ניצחון בבחירות. מבחינתי זה היה אחד... מה, הרגש בחירות? זה נתן לך הרגשה של בחירות? זאת אומרת, זה אובייקטיבית, או כן, בסופו של דבר היה פה ניצחון פוליטי אדיר של נתניהו, צריך להגיד את זה. זה אולי אחד הרגעים החשובים ביותר שקרו בשנים האחרונות, שהוא הצליח להפוך את כל השיח שהיה פה, לכאורה, השיח משפטי וניסיון של תפירת תיקים, ולגרום לאנשים להבין שזה משחק, פוליטי על מלא. וראינו את זה לכל אורך התקופה הזאת, ואתמול זה הגיע לשיא, ובמובן הזה נתניהו ניצח ניצחון גדול. אני חושבת שהעובדה שכל כך הרבה, שהמונים יצאו לרחובות ובאו אחריו, והתלכדות כזאת של כל מחנה הימין, ההבנה שיש פה ראש ממשלה שנאשם רק בגלל האידיאולוגיה שלו, ורק בגלל שהוא מייצג את אותו מחנה שלא מצליחים להפיל אותו ולנצח אותו בדרך דמוקרטית, הייתה מאוד מאוד משמעותית. אני רואה בזה ניצחון גדול. כן, ואלי חצבי כותב שברגע שלימור מחייכת, כולי מתמלא אושר מבפנים. כשאני מחייך, לא מעניין אותך כנראה, אבל בסדר. אני לא מחייך הרבה, כנראה. עורך דין רן בר יושפט, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. ראית אתמול, צפית, שמעת, כולנו חשבנו שיעשו פה זה, אבל... אז אני מסכים ולא מסכים. זאת אומרת, אני בהחלט חושב שזה היה קמפיין מצוין לצד הלאומי, אבל עצוב לי. עצוב לי משתי סיבות. אחת, זה אף פעם לא נעים לראות ראש ממשלה שנמצא בבית משפט, ולא ברור למה בית המשפט כל כך התעקש. ברור למה הוא כל כך התעקש. אני מנסה להיות עדין. והדבר השני, זה יום עצוב שמבינים שבית המשפט מתערב בנושאים פוליטיים. זה משהו שהוא לא נכון, לא תקין למחנה, זה לא תקין למדינה דמוקרטית. ואני, מה שכואב לי זה שזה הופך להיות שיח של ימין מול שמאל, כשאני חושב שחלקים עצומים מתוך השמאל הציוני אמורים להיות איתי. ולא נגדי בנושא הזה, ולהבין שזה משהו שיכול להיות רע לכולם. זה יכול להיות רע כרגע לימין, זה גם יכול להיות רע לשמאל. השאלות הפוליטיות אמורות להיות מוכרעות בבחירות, בכנסת, בעם. כשבית המשפט מתערב בנושאים שהוא לא אמור להתערב בהם, קשה להיות עם זה שמח. זאת אומרת, אני בהחלט שמח שיש תמיכה, אבל... כן, אבל ברמה האינדיבידואלית, מגיע נתניהו אחרי 3 שנים, אולי יותר, של עינוי דין, שבעצם כל הכוחות חברו יחד, הכוחות התקשורתיים, המשפטיים והפוליטיים נגדו. היכולת שלו להשפיע על דעת הקהל, כלומר, להופיע בתקשורת, להגיד את מה שהוא רוצה, שאנשים יציגו את העמדות שלו, הייתה כמעט אפסית. וחרף כל מה שנעשה כאן, הוא מגיע, כמו שהוא אמר, בגב זקוף, בראש מורם, ועומד כפלדה בצורה, ואומר את הדברים, ולא נשבר ולא נכנע. ואני, כאשת מחנה הימין, אומרת, זה הבן אדם שאני רוצה שימשיך לייצג אותי, שיהיה ראש הממשלה. זאת אומרת, במובן הזה, העוצמות שלו, שיעשה מסע ומתן, זה הבן אדם שאני רוצה שיעשה ומתן, זה הבן אדם שאני רוצה שיחיל ריבונות ויקבע את כל הדברים שצריך לקבוע. הוא גרם למחנה לסמוך עליו עוד יותר. זה הבן אדם שאנחנו רוצים שיסדר את הנושא נכון, של בגץ. עוד יותר מבחינה אידיאולוגית, מבחינה ציבורית ומבחינה פוליטית. זאת אומרת, היכולת שלו לעמוד בכאלה לחצים ברמה האישית, אני סומכת עליו ב-100% שברמה הלאומית הוא יעמוד, טוב. כמו שראינו אותם כבר. עוד, ממש עוד מעט אנחנו נהיה עם יאיר נתניהו כאן על קו הטלפון בנושא מאוד מאוד חשוב. אני רק רוצה רגע לדבר על ככה, איזה דיווח הערב שבחירים במשטרה אמרו, ואני מצטט, אם תהיה חקירה נוספת בתיק המניות, ראש הממשלה לא יקבל שום הנחה, ואז ראש הממשלה מגיב בעניין הזה ואומר, האיום האנונימי של חוקרי המשטרה לפתוח בחקירת סרק נוספת נגד ראש הממשלה, בתגובה על כך שחשף את השימוש בסחיטה באיומים והדחת עדים בחקירות נגדו, הוא ניסיון לסתימת פיות של לא פחות מאשר ראש ממשלה בישראל. האיומים הללו הם דוגמה מובהקת לתחלואים שחייבים לתקן כדי להבטיח את הדמוקרטיה בישראל. הם ירו לעצמם ברגל בצורה איומה, כי יש כאן שתי אפשרות. אם הם נתנו לו הנחות לפני כן, אז הם פעלו שלא כדין.
אין שום סיבה לתת הנחות לראש ממשלה. בישראל כל אחד שווה תחת החוק, ולכן הם יתנהגו לא בסדר. ואם הם אומרים, אם אתה תעשה משהו, אנחנו נפעל אחרת, אז יהיו מלצת השני, וזה, זאת אומרת, בכל מקרה הם לא יוצאים כאן טוב, ולא נראה לי, עם כל הכבוד, שראש הממשלה קיבל כזה טיפול מקסים ממערכת המשפט בשנים האחרונות, נראה לי אפילו הוא קצת להפך, ואני אומר זאת כך, אני גאה לחיות במדינה שכל אחד יכול לעמוד למשפט, כולל ראש הממשלה, אבל גם לראש הממשלה מגיע את יומו בבית המשפט, במשפט הוגן. ולפי מה שנראה כרגע, הם מחזקים את הטענה שהמשפט הוא לא כל כך הוגן, מה שמציס את המחנה הלאומי. תראה, תשמע, זה מאוד מתחבר לטענה שלי, שכל הדיבורים של מחנה השמאל והתקשורת בראשותו, על הסתה של נתניהו אתמול, הם הרי מגוחכים. כשאנשי מערכת אכיפת החוק מסוגלים לדבר ככה על ראש ממשלה ללא בושה, והתקשורת משדרת את זה, כמובן נותנת לזה גיבוי, ואני לא מדברת על אותם עיתונאים שמדבררים אותם, זה מזעזע. זה מה שפוגע באמון הציבור. לא דברים שמישהו אחר אומר, או שדודו אמסלם אומר, היועץ המשפטי, עבריין לכאורה. הם אומרים עבריין בלי לכאורה, כן? הם אומרים דברים הרבה יותר נוראים, אומרים ראש ממשלה שהוא ראש מאפיה סיציליאנית. וזה הדברים ששוברים את אמון הציבור. כשאני שומעת את אנשים ממערכת אכיפת החוק, ממערכת המשפט, מדברים כך, איך אני יכולה לסמוך על שיקול הדעת שלהם, שהוא באמת אובייקטיבי ומקצועי? איך אפשר? ומה שראינו עכשיו זה המשך. אותו המשך של כל מה שקרה עד עכשיו. האנשים שנמצאים בניגוד עניינים ולא חוקרים אותם, אנשים שלכאורה משבשים מהלכי חקירה ולא חוקרים אותם, אנשים שמסתירים קלטות ולא חושפים אותם. זאת אומרת, שקיפות לאנשים מסוימים ודין אחר לאנשים אחרים, וזה חוזר על עצמו במשך תקופה כל כך ארוכה, שהם רק יכולים להאשים את עצמם באובדן אמון הציבור. כן, רק יכולים להאשים את עצמם בעניין הזה. שוב, יש כאן שאלות, האם היה הכרחי שראש הממשלה יגיע או לא. אנחנו יכולים לראות מאתמול שלא היה הכרחי בכלל. כן, אני בטוח, אבל הם בטוח מתחרטים על זה, כן. במערכת המשפט ובתקשורת, שהם גררו אותו לשם, כי הוא הצליח, באמת בתכונה המאוד מיוחדת שלו, של להוציא מכל סיטואציה הקשה את הטוב ביותר, הוא הצליח להפוך את זה למופע. שלא, ולשלוט במצב הזה, ולהוציא מעצמו את הטוב ביותר. יש כאן מעין חוסר הוגנות מהצד השני, הפוליטי. נראה שלא משנה מה נתניהו יעשה, הוא יצא לא בסדר. מזמינים אותו להגיע למשפט, הוא מדבר לפני כן, זה לא בסדר. אם הוא לא היה מגיע, אומרים שזה לא בסדר. אומרים שהוא לא יכול לכהן כראש ממשלה בגלל שהוא יעסוק במשפטים, אז הוא אומר, אבל אני לא צריך להיות כאן בכלל. אומרים, אז אתה סתם לא מגיע. זאת אומרת, לא משנה מה הוא יעשה, הוא לא בסדר, זה לדבר מפוזיציה. טוב, רן ולימור, מצטרף אלינו יאיר נתניהו עכשיו על קו הטלפון. ערב טוב, יאיר. ערב טוב בועז, ערב טוב לרן וערב טוב לימור. ערב טוב. אז יאיר, אתה ממש לפני זמן קצר מצייץ, ואני רוצה לקרוא את הציוץ שלך ברשת הטוויטר. לא, זה לא יאומן, בוקינאי, שהגשתי עליו כבר תלונה במשטרה על כך שעודד, כך אתה כותב, לדקור אותי, לא זומן לחקירה עד עכשיו, והיום פרסם שוב פוסט אשר קורא לדקור אותי ולנהוג כלפיי באלימות. אפשר לראות באמת הפוסט הזה שהוא, יש בו, איך הוא אומר, בפעם הבאה שמישהו ייתן בוקס או משהו כזה, וישלפו, אנחנו רואים את זה על המסך. גם השרה. כשמישהו יחליט לחנך את הבן, כך הוא כותב המפגר של ראש הממשלה, לתת לו דגירה בישבן, גם השרה מבטיחים של השבק לא יעזרו לו. אגב, אני מציע לך לעשות איתו ככה איזה אימות, שנראה מי מפגר יותר, אבל אם בכלל. כן, אבל זה לא העניין. אני חושב שלכתוב ברמה הזאת זה כל כך... פשוט ביזיון, מבזה. הבעיה זה לא רמה או לא רמה, הבעיה זה קריאה מפורשת לרצח ולדקירה ולאלימות. זאת הבעיה, וזה הבעיה עוד יותר גדולה, שכנראה משטרת ישראל לא חושבת שיש פה איזושהי הסתה ואיזושהי בעיה. כי אני התלוננתי על הפוסט הקודם שלו שקורא במפורש לדקור אותי במשטרה לפני הרבה זמן, יחד עם עוד הרבה הסתות, כולל נגד חיים שדמי, שקרא במפורש לרצוח אותי. לאחר שהתפרסם הסרטון של חיים שדמי, שהוא פעיל של אהוד ברק בדגלים השחורים, שמקבל מימון כמו כל הדגלים השחורים אהוד ברק, הסרטון שהוא קורא במפורש לרצוח אותי ולזרוק בקבוק תבערה על ראש הממשלה. גם התלוננתי, לא נעשה כלום, עד שראש הממשלה בעצמו היה צריך להתלונן במשטרה, ורק אחרי זה נפתחה איזה מין בדיקה שאני כבר לקחו אותו לככה, אני מניח, עוגה וקפה, ושחררו אותו אחרי שעה. לא מאמין שיצא מזה משהו.
ולגבי בוקינאי, אני הבנתי שהמשטרה החליטה שאין בכלל הסתה בדבריו על הפוסט הקודם שקורא לדקור אותי, אז לא מפתיע שהיום הוא פרסם פוסט נוסף שקורא במפורש לדקור אותי. ויש פה בעיה מאוד קשה, שאנשי ימין נזעקים למשטרה לחקירות, לפעמים למעצר ולפעמים להחרמת פלאפונים, על דברים שאין בהם שום עבירה על החוק לפי שום סעיף בספר החוקים של מדינת ישראל, דברים הכי לגיטימיים במסגרת חופש הביטוי. ואנחנו מכירים כולנו את זה ששפי פז, שהיא אישה מבוגרת, שהיא שורדת סרטן, נעצרת כל פעם. נעצרת, אין הפגנה אחת שהיא לא נעצרת, אבל דברים כאלה אין שום בעיה, ויש פה בעיה מאוד גדולה של איפה ואיפה. כן, זה לא רק... זה לא רק... שהיא המשטרה של כולנו, שהיא המשטרה של כל אזרחי ישראל. יאיר, זה לא רק הבעיה הזאת, צריך גם לזכור שמדובר פה ב... כל אחד שיראה, שינסח את זה איך שהוא רוצה, אבל יש כאן בהחלט מין הסתה, שהיא באמת, אתה יודע, פעם הבאה שאתה יורד מהבית, אף אחד לא מבטיח לך שאתה חוזר בשלום. צריך גם להסתכל על השורה התחתונה, לא רק על זה שהמשטרה לא חוקרת. זה לא מין הסתה, זאת הסתה פרועה, שמתרחשת, ושוב, אני חושבת שיאיר נתניהו מספר את זה עכשיו בצורה מאוד עדינה, היא מתרחשת על בסיס שבועי, אם לא יומי, ברשתות החברתיות. ובמובן מסוים, משטרת ישראל החליטה שדמו מותר. יאיר, לא, כן. לא רק אני... נתתי פה דוגמאות על עצמי, אבל קריאות מפורשות לרצח של ראש ממשלת ישראל ושל אשתו יש כל יום באינטרנט, אני אפילו כבר לא תורח, ובהפגנות של החולצות השחורות, אני אפילו לא תורח כבר להתלונן על זה, אני מתמקד יותר בי, כי יש פשוט כל כך הרבה שאי אפשר, אבל לא מדבר בכלל על פוליטיקאים אחרים מהימין או אישי ציבור ימנים אחרים. יש פה בעיה מאוד קשה, ויש פה בעיה שבעצם המערכות שאמורות להגן, בעצם מעבירות מין מסר בקריצה, שזה אולי לא כזה נורא. אתה חושש, יאיר, אתה חושש לחייך? תראה, אני יותר חושש מזה מהמסר שהמערכות מעבירות, שזה לא משהו שמטריד אותם. זה הבעיה. ו... יש לך הסתות חמורות לא פחות כלפי פעילים פוליטיים ימניים, מארגוני החברה האזרחית ימניים, מעמותות ימין, שהם אין להם הבטחה. וכשהם מתלוננים על הסתה ועל קריאות מפורשות לרצח שלהם, היה אפילו, אני זוכר, מקרה שעצל מהפייסבוק, יואב אליאסי, פרסם במפורש אלימות כלפיו ואיומים מפורשים כלפיו, והמשטרה לא חשבה שיש בזה בעיה, והוא אין לו הבטחה, אתה מבין? אז יש פה בעיה מאוד קשה. כן, בעיה קשה. אנחנו גם ננסה להביא את תגובת משטרת ישראל בעניין הזה, ואיר, צריך גם לומר שגם ברמה הפרטית, אולי אנשים לא יודעים, אבל אנשים מקבלים גם הודעות פרטיות מעבר, יש לי את הטוויטר, כל מיני דברים כאלה, גם אני נשים לך מטעני חבלה מתחת לרכב, ואם אני מקבל, אני מתאר לעצמי, מה אתה מקבל, יאיר? אתה מחשופה גם ברמה הפרטית דברים שסמויים מן העין ואנחנו לא רואים? ברור, יש הרבה דברים שאני אפילו לא תורח להתלונן במשטרה, כי אני יודע שלא יצא מזה כלום, אבל אני רוצה לשים את האצבע על זה שהשמאל בעצם אומר על כל דבר שהימין אומר הסתה. על מה אומר הסתה? על זה שהימין מביא עובדות מגובות בנתונים, מגובות בתאריכים, מגובות בראיות, והוא קורא לזה הסתה. אבל כשהשמאל אשכרה, הסתה זה רק דבר אחד. אני קורא לנהוג באלימות כלפי מאן דהוא, או אני קורא לרצוח את הבן אדם. חוץ מזה, בדמוקרטיה, הדמוקרטיה צריכה לסבול הכל בחופש הביטוי, ואני מאמין מאוד גדול בחופש הביטוי עד לרמות הכי קיצוניות שלה. אז השמאל כל כך שחק את הביטוי הסתה בעצם על כל ציוץ שהימין מוציא מהפה שלו, והוא לא שם לב שבעצם ההסתה האמיתית קורית בחצר האחורית שלו, וכשמעלים את זה אף אחד לא תורח לגנות. מעטים בשמאל תרחו לגנות את הווידאו של חיים שד, מי שקורא לרצוח אותי במפורש, וזה היה וידאו שעשה הד ציבורי בכל המדינה. כן, להשליך בקבוקי תבערה, כן, נכון, כך זה היה בסרטון.
ועל דברים אחרים, כמו לדוגמה, האיום המאוד מפורש של בוקין הזה, שקורא למישהו לעשות כבר מעשה ולדקור אותי, לא היה עד עכשיו אף גינוי מאף איש שמאל, אבל אפשר נחכה ונראה, אולי יגיע. לא רק מאיש שמאל, צריך לומר שגם בתקשורת השמאל לא ראינו איזה עיתונאי שיוצא נגד הדברים האלה. אם זה היה קורה הפוך, אתה יודע לאן היינו מגיעים. נכון, לא קיימת הסתה משמאל, זה משהו שלא קיים בתקשורת. לא קיים בתקשורת. יאיר נתניהו, אנחנו ננסה להביא את תגובת המשטרה עוד במשדר הזה לגבי ההתעלמות מהנושא הזה, באמת מכעיס, מרתיח ומרגיז. ואני אגיד עוד דבר, צריך לשים גם את הדברים על השולחן. בן של ראש ממשלה, מבחינת ההבטחה ומבחינת הדברים שצריכים להתייחס אליהם, זה קצת יותר מאדם רגיל, גם נבחר ציבור. כשזורקים בקבוק תבערה ומאיימים בזריקת בקבוק תבערה על בית של ראש עיר, המשטרה ממש מתחילה להשתולל, כי זה נבחר ציבור. וכאן בן של ראש ממשלה בישראל, וההתעלמות הזאת היא רבה וגדולה. וגם אני אוסיף ואומר, יאיר, כולל התלונה שהגיש אביך ראש הממשלה בנימין נתניהו, גם מזה עוד לא ראיתי שיצא משהו. אז גם זה שאמרו שמטפלים, אבל בשורה התחתונה עוד לא ראינו שיצא משהו. אני לא ראיתי אף אחד מאחורי סורג ובריח כאשר אימו לשלוח או דיברו על כך שצריך. כן, וזה גם לא יקרה. אל תדאג, זה לא יקרה. לא יקרה. יאיר נתניהו, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה. תודה. רן, אנחנו במילה אחת רק שמענו את הדברים. רגע לפני שנצא להפסקה, מטורף. זה מטורף לגמרי. אני אקח שתי מילים. היה לי אירוע לפני שנה ששמעתי מישהי שאומרת, אני אגב לא מכיר את יאיר נתניהו, יש לי תזה על סבא שלו, אבל אותו לא מכיר, ומישהי אמרה, הלוואי שהוא ימות. ואמרתי לה, בחורה נורמטיבית, אמרתי לה, לא הבנתי, את באמת רוצה שהוא ימות? לא, אני אעשה את זה, אבל אם הוא ימות, אני אשמחה. יש פה איזושהי הסתה מטורפת, כי אדם נורמטיבי לא אמור לחשוב את המחשבה הזו, וזה פשוט עצוב, זה נוראי. עכשיו, כל הורה שיש לו ילד שהיה מקבל את האיום הזה, היה לוקח את זה מאוד מאוד ברצינות. משום מה בישראל יש דעה הפוכה, בגלל שזה הבן של ראש הממשלה, נתייחס לזה פחות ברצינות. הפוך, אמור להתייחס לזה יותר ברצינות. כן, טוב חברים, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, שמענו כאן את יאיר נתניהו, מדבר על הנושא הזה, הרחבת גם רן. הסתה מטורפת שמתחוללת. אני מסתכל על הציוצים האלה, זה לא שהוא קרא לדקור אותו, אבל מבין השורות, הלו, תסתום את הפה, כי בפעם הבאה מישהו ידקור אותך. במילים אחרות, אני מכשיר את זה. אפשר לראות את זה כך. נכון, ושוב, גם בזמנו, אני חושבת שיאיר נתניהו סיפר על זה, מה עושים? המאבטחים והשב"כ כנראה שולחים לו הודעות, תיזהר, כי עכשיו חייך נמצאים בסכנה יותר מהרגיל. שזה ממש אבסורד. מה אתה אמור לעשות עם המידע הזה? מה, עכשיו להביא מאבטחים אישיים אחרים שיעשו את העבודה? זה התפקיד של ממשלת ישראל. לעצור את אנשים. עכשיו, תחליפו את השם יאיר נתניהו בכל שם של בן או בת אחרת שנבחר ציבור, ותדמינו מה היה קורה לא תוך 24 שעות, תוך שעה. תוך שעה האדם הזה היה נעצר, היה נחקר עד תום ההליכים. זהו, זה כל הסיפור רגל אחת. נשווה את זה לכל מה שקורה עם שופטים. זורקים איזושהי הערה למערכת המשפט, דברים חייבים להצמיד הבטחה לשופטים. גם בלי הערה, אז אם מצמידים הבטחה לשופטים, אז נראה לי שכדאי לראות שעושים לכל הפחות את המינימום, וזה לחקור כשמישהו אומר, אני רוצה לפעול בצורה אלימה כנגד בן אדם כלשהו. אבל אני מאוד מתרשם ממה שיאיר אמר, מכיוון שאני חושב שהוא נגע באמת בנקודה החשובה. הוא כמובן חשוב ונאחל לו בריאות והכל טוב ויפה, אבל הוא אומר, יש פה בעיה מערכתית, ששפי פז, כמו שהוא אמר, אישה מבוגרת שכל הפגנה עוצרים אותה, כי היא באמת כזה איום לציבור, כי בכל זאת אישה, לא יודע עד כמה היא, אבל לא צעירה כל כך הרגע. יש לה מגפון מאוד רועש. היא עד 120, אבל היא כבר לא כל כך צעירה. היא האיום לחברה, אותה צריכים לעצור כל פעם מחדש. אבל כל האנשים הצעירים החזקים שצועקים לפגוע בצורה אלימה כנגד נשי מין, כלום, שום דבר. מה עשו לפעילי המין שפרסמו את הטלפון של מנדלבליט? איזה איומים הלכו עליהם בכל זמן החקירה כדי שהם לא יעזו לצאת להפגין בפעם נוספת? כן, גם צריך לומר שיש שם גם דברים שהיה צריך לחקור, כי אני ראיתי את ההודעות גם ששלחו, אבל צריך לומר שלפחות אחד שאני ראיתי שגם נעצר לחקירה ושלח את ההודעות למנדלבליט, זה בכלל לא היה על רקע שקשור לראש הממשלה ולליכוד, זה היה על רצח החייל, הוא פשוט האשים אותו כמי שהיה פצר ושלח לו הודעה שהיא באמת קשה והיה צריך לחקור, הוא גם התנצל, צריך גם לשים את הדברים האלה על השולחן. ניסים דדון כותב, צריך מפכ"ל מיידי מבחוץ,
ודרך אגב, אני חייב לתקן, כי אני רואה שהרבה כותבים את זה, אני לא אוהב לדבר על אחרים, אבל מישהו כתב כאן, יפה כותבת, שמעתם איך זהבי הזבני מתהפך, הוא לא התהפך, אתם לא הבנתם את מה שהוא אמר, זה היה בציניות, הוא נשאר בדיוק באותו מקום, תקשיבו טוב לדברים שהוא אמר. ניסים, שלחו לי את זה פשוט, אז הקשבתי היום, ניסים דדון כתב, אז צריך מפכ"ל מיידי מבחוץ, גל הירש חייב להיכנס. אני מאוד אשמח. פעם שעברה, חסמו אותו, דווקא עכשיו להכניס אותו. נכון, זה באמת. זה נפלא אם הוא ייכנס, בכבוד. לא, אני אומרת, זה יהיה צדק פואטי, שאחרי כל מערכות הבחירות האלה, בסוף הוא יחזור לו, אנחנו חוזרים לנקודת המוצא, לנקודת ההתחלה, כן? תראו אותנו 3 פעמים, שלא תקום פה ממשלה, שבנימין נתניהו לא יהיה ראש ממשלה, ובסוף, לאט לאט כל הסימונים מסתדרים במקומם. וגל הירש, אם הוא יחזור לתפקיד, למפכ"ל המשטרה, זה יהיה צדק פואטי עבורו, ועבור, שוב, עבור מחנה ימין. זה יהיה עוד דבר, זאת תהיה תשובה לניסנקורן, שבא ואמר, אנחנו עם מערכת המשפט, אנחנו במילים אחרות נעשה מה שאנחנו רוצים, מערכת המשפט תמשיך לנהל את המדינה ואת כולנו, ככה אנחנו רוצים, אוחנה צריך לבוא, להגיד לו, ככה אנחנו רוצים. תראה, בוא נאמר זאת, גל הירש הוא איש ראוי, זאת אומרת, הוא באמת מתאים לתפקיד, הסיבה שעשו לו את הסיכול הממוקד הזה, אגב, עינוי דין זה עינוי דין. בן אדם שהייתה לו קריירה, נתן את כל חייו למען המדינה, החליטו למנות אותה לתפקיד בשביל טובת המדינה, הוא יכול כבר לפרוש, כן? הבן אדם יכול ללכת הביתה. שהוא היה צריך אותו כמו קוצים בראש. הוא רוצה את זה מתוך ה... יש לי היכרות מאוד מאוד דלה איתו, אבל אני בכל זאת מכיר את האדם. אדם ראוי, ראוי עם ניסיון עשיר, רוצה לתרום למדינה, עשו לו סיכול ממוקד, הוא סבל מכל הפרשייה הזו, אנחנו סבלנו מכל הפרשייה הזו, זה יהיה באמת איזשהו צדק פואטי שהוא יקבל את התפקיד הזה, אני מאחל לו. ואגב, השר אוחנה בינתיים, מעט מזמן בתפקיד, עושה עבודה פנטסטית. אם יש מישהו שאני חושב שיכול להילחם במערכות ובכל זאת להכניס את מי שרוצה, זה השר אוחנה. יש לשר אוחנה נטייה להיכנס למשרד ולגרום לכולם להחביר, לכל השרים הקודמים להחביר לעומתו. עשה את זה במשרד המשפטים, ולפי הצעדים הראשונים במשרד לביטחון פנים, נראה שהוא הולך לעשות חייל גם שם, אז כל הכבוד לו. כן, כותבים לי שגל הירש, מישהו כותב, הרבה מצדדים כאן, גל הירש, גל הירש, גל הירש, ממש לא מעט, ישראל אדוק כותב, צריך להכניס למשטרה רק את גל הירש, וכו' וכו', באמת המון תגובות בעניין הזה, ויש גם כאן תגובה אחת שהוא התפקד לליכוד, ולכן הוא לא יכול. קודם כל, כל אחד קשור למשהו והוא יכול, דבר שני, גם הוא יכול להתפטר מהם, לעזוב את ה... לצאת מהליכוד, לא להתפטר, כן? לצאת בינתיים, אין בעיה, זה בסדר. זה לא בעיה, זה לא אתגר. אם הוא היה פקוד למרץ, אני בטוחה שלא הייתה לאנשים בעיה, אז... יש לנו שופט שהיה פעם... שהוא היה מועמד למפלגת העבודה, היה ברשימה, אבל... עכשיו הוא ניטרלי ואין לו שום אג'נדה, זאת אומרת, הייתה לו אג'נדה פוליטית... היא נגמרה כשהוא נכנס לבג"ץ. נעלמה, איך שהוא שם את הגלימה ועכשיו הוא אובייקטיבי לחלוטין. אובייקטיבי לחלוטין, טוב, בכל מקרה, גל הירש, אני בהחלט תומך בעניין הזה, אני חושב שהתחיל הזמן לעשות קמפיין בעניין הזה, אני גם יכול לומר לכם מה שאני יודע שזה הכיוון. בסדר? זה הכיוון. גל הירש זה הכיוון. וכשאוחנה מכוון למשהו, הוא גם פוגע במטרה, בין שתי העיניים, לא רואה ממטר אף אחד ועושה את העבודה, ובאמת, בקטע הזה שוב, שפו שפו לאחד שהוא נבחר ציבור אמיתי. מייצג את הציבור ששלח אותו, לא דג, לא איזה משהו כזה לא מובן. יש, ראינו אתמול, גם אתמול, כש... תראו, באמת, צריך לשים את הדברים האלה על השולחן. יש לא מעט אנשים, כ-70% מהציבור היהודי, או בוא נדבר במנדטים. 36 מנדטים לליכוד, או גוש הימין, בלי אורלי לוי. זה לא גוש ימין אמיתי, 58. 58 מצביעים ברובם יהודים, כן? אבל 58 אמרו, אנחנו רוצים את ראש הממשלה בנימין נתניהו, אנחנו רוצים מפכ"ל משלנו, אנחנו רוצים את כל הדברים משלנו. וזה בדיוק הנקודה שבא אחד כמו אוחנה ואומר, תשמעו, יש לי ציבור כזה מאחורה שרוצה, הוא בחר בנו בשביל הדברים האלה, אני עושה את זה. ויש דגים כמו יובל שטייניץ, שאתה לא יודע מה הוא עושה. אתה יודע, אני יודע, גז, כל מה. אבל חוץ מזה, כלום, שקט, לא תשמע מילה על בגץ, כלום. מסיבות משפחתיות, לא יודע, זה קשקוש. לא תשמע כלום על שום דבר, לא גיבוי לשום דבר, כאילו לא שלחו אותו הציבור הזה, כאילו שהוא הוצנח מהשמיים לתפקיד. לא הציבור בחר בו, גל הירש, גל הירש אני אומר. יובל שטייניץ, 58 מנדטים שבחרו בממשלה תחת נתניהו, בידיעה שאתה נכנס, אתה הרי בראשות הרשימה שם. ומה אתה נותן להם בתמורה?
איך אומר שפטל? גורנישט, כלום, אתה לא קיים. לא פלא שראש הממשלה, למי שלא יודע אגב, צייצתי את זה היום לראשונה, אנשים לא ידעו, קיבל יובל שטייניץ את התפקיד שלו עוד פעם, רק לשנה וחצי, ולא לשלוש, כמו שרבים אחרים חושבים. וכנראה שיש סיבה לזה, כי אתה צריך לייצג את הציבור ולא את עצמך בתפקיד. תראה, התקשורת הגחיכה את העובדה שחברי כנסת ושרים התייצבו אתמול בבית המשפט יחד עם נתניהו, והפכו את זה עוד פעם, כן, כמו לסיפור של חתימות הנאמנות. אנשים שוכחים שאת 36 המנדטים האלה, נכון, קיבלה רשימת הליכוד, ולא רק נתניהו, אבל את כל העבודה הקשה עשה נתניהו, שוב, חרף, כתב חשדות בהתחלה, כתב אישום הפעם השנייה, כלומר, היה פה עבודה של one man show, לאורך זמן כל כך משמעותי, חברי הכנסת של הליכוד והשרים חווים לו חוב עמוק. אי אפשר ברגע הכי דרמטי, ביום הכי חשוב אולי בחייו בשנים האחרונות, לא להיות שם לצידו. וזה לא משנה איזה תפקיד קיבלת או לא קיבלת בממשלה. יש רגעים שבהם אתה שם את התינה הקטנה, הפוליטית, השולית בצד, ואתה מתייצב ברמה הכי אנושית, ערכית, חברית, מוסרית לצידו. זה אחד. הדבר השני זה מבחינתי אנשי ימינה. ואני לא נכנס בכלל לוויכוח של אופוזיציה, קואליציה, איזה תפקיד נתנו, לא נתנו. הסיפור הזה מיצה את עצמו עד תום. הוא מבחינתכם עדיין ראש המחנה הלאומי. הוא האדם שיחד איתו, כן, אתם טענתם שאתם רוצים לראות אותו בתור ראש הממשלה שלכם, אם הייתה עכשיו ממשלת ימין. למה ברגע הכל כך חשוב הזה, אתם לא מסוגלים לשים את המקום האופוזיציוני, סליחה, הקטן הזה כרגע בצד, ולהגיד, ביום של המשפט, כולנו ניצבים מאחוריו כאחד. ביום הזה, בדיוק כמו שרן אמר עכשיו, זה לא עניין של ימין ושמאל, וזה לא עניין בטח של מחנות בתוך מחנה הימין. יש פה מערכת משפטית שלוקחת לעצמה סמכויות פוליטיות, ואנחנו מתנגדים למהלכים האלה. אנחנו לא מתנגדים להם רק בדיעבד, אלא כשזה קורה, יש לנו מה להגיד. כשמוגש כתב אישום, יש לנו מה להגיד. כשנפתח המשפט, יש לנו מה להגיד. כשמאיימים עכשיו על ראש הממשלה מהמשטרה, כשלה 443, יש לנו מה להגיד. תבואו ותתבטאו בסוגיות האלה בזמן אמת. כחלק מהאידיאולוגיה שלכם, כחלק מהייצוג שלכם של המחנה, שאתם מתיימרים להגיד שאתם מייצגים אותו. אז אני מצטער, אני לא מסכים איתכם שלוש פעמים. פעם אחת, ואני אומר את זה בצער... סוף סוף לא מסכימים באולפן הימני הזה, זה בסדר. בועז, אני אומר את זה בצער נוראי. אין רוב לימין בישראל. יש רוב לגוש ימין. זאת אומרת, אין לנו עדיין במדינת ישראל 61 אצבעות... אין רוב לימין בממשלת ישראל. בכנסת. כן, בחוץ יש. זה לא במדינה? יש לך, דרך אגב, גם בכנסת יש, רק לא חיברו אותה. רק זה מפוצל בכל מיני מפלגות. ליברמן גנב לנו את הפחיתה הקולות של עד ימין, מה לעשות? מ-77 לא הצליח הליכוד, ולא הצליח שום מפלגה מימין הליכוד ביחד עם הליכוד, לעבור את ה-61. אין לנו 61 אצבעות, אני לא אומר את זה בשמחה. רגע, כי אתה לא ספרת גם את ליברמן בגלגולים הקודמים שלו בתור ימין. אני אף פעם לא ספרתי את ליברמן בתור ימין. ההנחה של ליברמן מעולם לא היה ימין. מהיום שהוא הוקם. אבל גם עם הימין, אני... כן, אבל לא מדבר על ליברמן, אני מדבר על המצביעים שלו. נכון, נכון, יש כמו שבשס... זאת אומרת, גוש ימני גדול יש. רגע, כמו שבשס יש פער גדול בין מצביעי שס, שרובם כמובן מחוברים למסורת וכמובן עם נטייה ימינה, לבין מפלגת שס, שבגללה אוסלו עבר. עבר אוסלו, נכון. ולכן אני אומר, מפלגת שס ויהדות התורה, שהם חלק מגוש הימין היום, הם לא ימין מובהק. וכל מיני קונסטלציות כאלה, ואני אומר את זה בצער, אז קודם כל זה שהעם... אבל רן, אתה עושה פה גם קצת רדוקציה, אתה לא יכול לקחת את כל 77 עד היום, כי שס, שוב, של אוסלו, היא לא שס של היום, אין מה להשוות בכלל, גם בדיוק בציר האידיאולוגי הזה, כנ"ל לגבי יהדות התורה, כנ"ל ימין, הבית היהודי והגלגולים שלה, אז עכשיו תדבר גם על, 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 על מפדל שהייתה לפני כן, שהייתה בכלל... אני חושב שהמפדל היה חלק מהשמאל. נכון, הייתה חלק מהשמאל. אז המפלגות האלה השתנו, גם אם מחזיקות את אותם שמות. גם עם השינוי, אני אומר את זה בצער, לא מתוך סמך. רגע, אני לזה אחד לא מסכים. שתיים, אני רוצה להגיד מילה אחת טובה על השר שטייניץ, הקטע עם הגז, שכל השמאל רצה לגרום לנו יותר נזק מכל ארגוני החרם, אני חושב שעשה עבודה מאוד מאוד יפה. ראש הממשלה עשה, מה הוא עשה? הוא עשה עבודה טובה מאוד, שטייניץ, אפשר להגיד את זה. ועמד בלחצים, ולגבי ימינה, אני לא מצליח להבין את האמירה, לבוא ולהצטלם, זה האמירה. לא להצטלם, תצא באמירה מאוד מפורשת ביום המשפט, יום לפני כן, הייתה דממה מוחלטת בשבוע האחרון. ואני חושבת שזה מאוד מצער, אני חושבת שזה לא, זה שוב, זה אותם רגעים שאתה נבחן בהם באמת, שאין לך שום, אתה לא תקבל על זה שום תמורה מיידית, אתה לא תקבל תפקיד חשוב, לא תקבל על זה אולי כותרת מחמיאה בעיתון, כי זה לא מחמיא לתמוך בראש ממשלה במעמד כזה. אבל אז מתגלית הגדולה שלך באמת, אז באמת רואים משהו שהוא מעבר לקטנות, לצערי, שרוב הפוליטיקאים לוקים בה.
ובמקום הזה הם פספסו. ואגב, הפוסט המאוד מרגש שבנט כתב לפני שהוא מונה להיות שר ביטחון, כשלושה חודשים לפני שהוא מונה להיות שר ביטחון, קיבל באמת תמיכה מאוד מאוד גדולה מכלל מחנה הימין, כי הוא פעם ראשונה התייצב לצד נתניהו גם בעניין הזה. ומאותו פוסט לא שמעתי אותו מתבטא עד היום. אני יכול לומר לך משיחות אישיות שבנט מאוד מאוד מעריך את ראש הממשלה ומאוד שמח שהוא... זה לא, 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 לא קשור להערכה. אני יודעת אותך על משהו מאוד ספציפי, שברגע מסוים דרמטי כזה שהיה למדינת ישראל אתמול, ציפיתי מאנשים לבוא, שעמדתם, אם הם טוענים שעמדתם היא מאוד לעומתית מול בגץ, שהם יגידו אותה אתמול. אם הם טוענים שנעשה פה תהליך לא הוגן, ועבר פה תהליך של עיוות דין ואי צדק, שיגידו את זה. אם הם חושבים שמנדלבליט לא ישר, מפני שהוא מסתיר את ההקלטות האלה, שיגידו את זה. זה הזמן, הדיון הציבורי קורה עכשיו. אם הם יגידו את זה עוד 5 שנים, זה לא רלוונטי. אם הם אמרו את זה לפני 4 שנים, זה גם לא רלוונטי. אני רוצה לשמוע את זה עכשיו. כשאני ואתה זועקים פה באולפנים, וכשאנשים יוצאים ברחובות, אני רוצה לשמוע את כל מנהיגי הימין כחזית אחת בנקודה הזאת, כי זה לא עניין מפלגתי. רגע לפני שנצא להפסקה, רק נעדכן אתכם, דיברתי קודם על דיברנו על הנושא של מנדלבליט עם האנשים ששלחו לו הודעות וכולי וכולי, אז אחד מהם שכבר נחקר בלוד, זומן היום לחקירה נוספת, הנה אנחנו מפרסמים כאן לראשונה בירושלים, ישב שעה, המתין, ובסוף אמרו לו, תלך הביתה, תבוא פעם נוספת לחקירה, ובין השאר מה שאסרו עליו משטרת ישראל, ושימו לב, אני עוד מעט נבדוק את הפרטים איך זה נעשה, אבל בין השאר אסור לכתוב ולצייץ, וגם חסמו אותו ברשת החברתית, בפייסבוק, ל-150 יום. מעניין אם משטרת ישראל איזו שחסמה או נתנה אותו הוראה, אני לא יודע, עוד מעט אנחנו... לבוקינה כנראה שלא יעשו את זה. כן, עוד מעט נבדוק את זה, אבל חופש הביטוי, אין, יוק, לא קיים לימין, לא קיים, רק שיאיימו עלינו, ככה זה עובד. אז אני אומר שוב, במקרה הזה... זה מקרה שאני יכול להבין אותו עם הדברים שנשלחו, אבל לאף אזרח שהוא תומך שמאל או איש שמאל, זה לא היה קורה, זה בוודאות. אנחנו נצא, חברים, להפסקה קצרה, ומיד מיד נשוב. טוב, חברים, חזרנו כאן לשידור... שוב, אני רוצה להזכיר, פרסמנו כאן לפני דקות לראשונה, שאחד מאלה ששלחו את ההודעות לדוקטור אביחי מנדלבליט, ליועץ המשפטי לממשלה, לסלולר שלו לפני, זה היה לפני ערב המחאה, אני חושב, האחרונה, שהייתה בחיכר גורן בפתח תקווה. זומן היום שוב לחקירה, פעם בירושלים, אחרי שהוא היה בלוד, למה לא לטרטר? אפשר, כאילו, זה לא, למה לא ליד הבית? אבל בסדר, אני לא נכנס לנסיבות וזה, אני לא, פשוט לא מכיר. ישב שעה בקומה החמישית והמתין למשטרה, כאן בירושלים. אחרי שעה יצאו אליו, אמרו לו, טוב, לא נחקור היום, נזמין אותך לחקירה נוספת. מה שכן בשורה התחתונה נאסר עליו 150 יום, והוא שולח לי עכשיו גם את החומר, אני רואה שזה 180 יום ולא 150 יום, יש לך עוד 30 יום בקשיש. בעניין הזה, לא לכתוב ברשת החברתית, לא לצייץ, לא שום דבר. צריך להבין משהו, המערכת היא לא רעה. אני כמובן לא אצלי נגד השוטרים או נגד שום דבר אחר, אני מעריך את העבודה של המשטרה, אבל צריך להבין שאדם מול המערכת זה קרב בלתי אפשרי, וצריך תעצומות נפש עצומים לדבר הזה. אם הייתי אומר לך, איזה ילד הוא ילד שמגיע ממשפחה חזקה? נראה לי הבן של ראש הממשלה, היית אומר, בטח זה משפחה סופר חזקה, מקושרת, יכולה לעשות הכל, ורואים שאפילו יאיר נתניהו, כשמאיימים עליו ומסיתים נגדו, יש לו מעט מאוד דברים שהוא יכול לעשות. אדם שהוא רגיל, מה זאת אומרת רגיל? כאילו, כולנו בני אדם, כולנו רגילים, שאין לו איזה קשרים מיוחדים, הוא לא, אין לו איזה כוח מעבר, אין לו כלום, הוא מוזמן לחקירה. צריך לבטל את כל מה שהוא היה צריך לעשות באותו יום, לנסוע, להגיע, יש מתח, יש לחץ, מה אומרים עליו, מה חושבים עליו, זה יכול לפגוע לו בפרנסה, בזוגיות, בהכל, ואז אומרים לו, לך הביתה, תבוא בפעם אחרת, זו תחושה איומה. אני חושב שבאמת אנשים, אני מאחל לאף אחד שלא ידע את זה, נראה לי רק מי שחווה התמודדות מול מערכת כלשהי, זה יכול להיות אמא שרוצה לשלוח את הבן שלה לגן מעבר לכביש, ואומרים לה, לא, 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 האזור רישום נגמר כאן, זה יכול להיות... בן של ראש ממשלה שמאיימים עליו, והמשטרה לא עושה עם זה כלום, וזה יכול להיות אדם שעכשיו אומרים לו, אין לך רשתות חברתיות, תתמודד, תעשה עם זה מה שאתה רוצה, ותבוא כשאני קורא לך. רועי גלעד כותב, שהוא מבקש שנתייחס לחוק הצרפתי שהגישו, שימינה הגישה בנט שקד. בואו נעשה קצת סדר בעניין הזה.
כן. תראו, קודם כל נסביר, החוק הצרפתי זה למנוע יכולת לפגוע משפטית בראש ממשלה מכהן, נקרא לזה כך. יכולת לפתוח בחקירה או להעמיד בדין ראש ממשלה כל זמן שהוא שלא ירדפו אותו בזמן כהונתו. בעצם לאפשר לו את 4 שנות כהונתו לעבודה פוליטית האמיתית ולא לעבודה מול המערכת הפוליטית. ואחרי הכהונה לחקור. ואם חלילה קרו דברים, הם יחקרו בתום כהונתו. אני חושבת שבאופן כללי, שוב, יש נטייה לפעמים לעשות שינויים במשטר מדינת ישראל, הייתי אומרת, באמצעות פלסטרים, ולא להסתכל לפעמים על התמונה הכוללת. זה כמו שאנשים אומרים לפעמים, צריך לעשות הגבלת קדנציות. אבל מה זה הגבלת קדנציות? הגבלת קדנציות אתה יכול לעשות באותו, למשל, משטר נשיאותי, כשבאמת ברור שאדם נבחר לתקופה מסוימת ויכול לכהן בתקופה מסוימת ולא מפריעים לו, ובתקופה הזאת יש מערכת של איזונים ובלמים בין, בין הרשויות השונות של השלטון, אז אפשר לדבר גם על הגבלת קדנציות אחרי 8 שנים. אבל במדינת ישראל, שאין את המערכות האלה, ואפשר להעמיד לדין, ואפשר לתפור תיק לראש ממשלה, ופקיד יכול לפטר ראש ממשלה, וכל מה שאנחנו רואים עכשיו, אז זה פחות רלוונטי. כנה לגבי חוק צרפתי, הוא חשוב והוא נכון וצריך לחוקק אותו. אני יודעתי, אני חושבת שצריך לעשות עוד אוסף של שינויים חקיקתיים כדי לאפשר פה משילות אמיתית למערכת, שוב, קודם כל לרשות המבצעת, גם לרשות המחוקקת, וזה חוזר לעניין של הסמכויות ולכוח שיש לבגץ. אם כל דבר וכל החלטה בסוף מגיעה לפתחו של בגץ, ובגץ בסופו של דבר הופך להיות לא לפוסק העליון, אלא למחוקק העליון ולקובע המדיניות העליון במדינת ישראל, אז אין משמעות כמעט לשינויים האלה. כנ"ל, אגב, בגץ יכול לפסול את החוק הצרפתי. אבל אני חייב להגיד מה שאורית לוי כותבת, ונתייחס לזה. אם בנט ושקד הגישו, משהו מאוד מסריח מאחורי ההצעה הזאת. לא. אין קשר לראש הממשלה בנימין נתניהו, שתדעו. ברור, כזה. זה לא קשור, הוא כבר אחרי, הוא מכהן, והוא בתוך הזה. זה לבא בתור. אם וכאשר, לא מאמין שגנץ יהיה, זה יותר מתאים לגנץ, שלא, ממד החמישי, אם גנץ יקבל את התפקיד, אני וגם... לא, אולי, לא יודע, חליפי, אלא הממשלה הבאה. בכל מקרה זה לא יפלט על גנץ. כן, זה בכל מקרה לכנסת הבאה. כן, טוב, הוא לא יהיה, אבל אם. זה לא מדבר על נתניהו, אל תחשבו לרגע שיש פה איזה משהו מחבק. חיבוק דוב. אלה הם יהיו בחירות ונתניהו יצליח. גם החוק הצרפתי אבל וגם... נתניהו כבר בתוך המערכה, זה כבר לא יעזור. רק עם הכנסת הבאה. למשהו חדש. נכון, לא לגבי המצב. זה כבר גמרנו, מה? כל חוק שמחוקקים בנושא משטר, זה אמור להיות מכאן והלאה. זאת אומרת, גם החוק הצרפתי, שבמילים פשוטות, החוק אומר, אתה לא יכול להעמיד לדין ראש ממשלה מכהן, וגם הגבלת כהונה, בכל מקרה, נניח ומחוקקים את 2 החוקים אחר, זה רלוונטי רק לאחר הבחירות. אתה לא יכול להכיל את זה רטרואקטיבית, אתה לא יכול להגיד רק 2 קדנציות. מה לעשות? יש מישהו שהיה יותר משתי קדנציות. אז נניח אתה שמחוקקים... אתה לא יכול, אבל השמאל יכול, כי אנחנו מזכירה לך שעד לפני כמה חודשים, זה הייתה כל המטרה של השמאל לחוקק חוקים רטרואקטיביים ופרסונליים. אז הימין, אתה מתכוון, לא יכול, הימין שמר על הנורמה הזאת שמחוקקים רק לכנסת הבאה, והשמאל מצליח להכשיר גם מהלכים רטרואקטיביים אם הוא רוצה מאוד. לצערי הרב, אני מסכים איתך ב-100%, אני חושב שמה שהשמאל עושה פה זה באמת לפרק את המשטר נכון, הדמוקרטי נכון. מהיסודות שלו, בין אם הוא מבין את זה ובין אם לא. אבל במדינה נורמלית מתוקנת, לא ועל פי לקרות. כל הכללים נכון. המשפטיים הקיימים במדינת ישראל ובעולם עד היום, אין כזה דבר החלה רטרואקטיבית, כן? אני לא יכול לתבוע מחר אותך כי כן. לבשת... וגם לא על הכנסת הנוכחית, גם בדיוק, אם זה מדבר כן. על תקופה שעוד לא התרחשה, זה עדיין בדרך כלל רק נכון, בכנסת הבאה. נכון, אז נניח ששני החוקים עוברים, זה אומר שאם יש עוד פעם בחירות, ונניח מחליטים שמגבילים את הכהונה לשתי כהונות, ונניח ונתניהו מנצח, זה אומר שיש לו רק עוד 2 קדנציות. נכון. וגם אם יש חוק צרפתי, זה אומר שמהפעם הבאה אי אפשר להעמיד לדין, מכיוון שכבר נפתח נגדו הליך, אז זה לא רלוונטי לגבי נתניהו, גם לאחר הבחירות הבאות. אבל הנקודה היותר מעניינת בעיניי זה שהדין בישראל היום אומר שמותר לראש הממשלה לכהן עד שיש פסק דין חלוט. למי שלא יודע, פסק דין חלוט זה אומר לא רק המשפט עצמו, אלא גם אחרי הערעור. זה דבר שיכול לקחת גם עשור. אז בסופו של דבר, מצד מה קורה במציאות, אני לא יודע אם זה כזה משנה לכאן או לצד השני. לא, אבל השאלה המעניינת, למה לא הגישו את זה לפני כן? שוב, אנחנו כבר עברנו 3 כנסות. למה מי לא הגיש את זה? בשנה וחצי. ימינה. למה לא הגישו את זה בליכוד? אני לא יודעת, אני שואלת. למה לא הגישו את זה בליכוד? אנחנו יודעים למה. למה? כי הטענה הייתה שמנסים להכיל את זה לנתניהו, ולכן, שמענו, היה עליהום מטורף בתקשורת נגד החוק הזה. השאלה שלי, למה זה לא הוגש לפני כן על ידי גורמים אחרים, אם הם חשבו שהחוק הזה הוא ראוי? זאת השאלה, לא האם הוא מתאים לעיתוי כזה או אחר. אם אתה חושב שהחוק הוא ראוי, לא צריך לחכות לעיתוי מסוים. כי אמרת לפני רגע שמה שחשוב זה העיתוי עכשיו, אבל... לא, אני אומרת, זה מה שמפתיע. מפתיע שזה קורה בעיתוי מסוים, ולא היה על האג'נדה באופן קבוע.
אני לא בטוח. אני חושב בכל מקרה, ההצהרת חוק הזו, אני לא יודע אם זה יעבור, נראה לי שלא, אבל זה גם לא רלוונטי באמת לנושא של נתניהו. נראה לי שמה שטוענים בצד השמאלי של המפה הפוליטית זה שנתניהו לא יכול עכשיו לכהן, ומה יקרה אם הוא יורשע. פסק דין חלוץ זה דבר ארוך מאוד. כרגע אני רואה שבית המשפט מתעקש לזמן את נתניהו לבוא שיקריאו בפניו את הדין, כאילו שהוא לא מבין שהוא עומד לדין, אז נראה לי שהחוק הזה כמעט לא רלוונטי לנתניהו. אגב, לגבי הגבלת כהונה, אני מסכים איתך, אנחנו לא דמוקרטיה נשיאותית, אנחנו דמוקרטיה פרלמנטרית, אבל יש משטרים פרלמנטריים שיש בהם הגבלת כהונה. זה בסדר, אבל כמו שאת אומרת, אי אפשר פיק אנד שוז, אי אפשר להדביק כאן ולשים שם, צריך שינוי כולל, וצריך לעשות את זה בצורה משום שכל, והשינויים האחרונים שעשו במשטר מדינת ישראל, למשל, לגבי בחירות ישירות לראשות ממשלה, היו קטסטרופליים, בדיוק בגלל שתפרו אותם למידות ארעיות זמניות לפתור בעיה מסוימת, ואסור לעשות את זה. צריך לעשות שינוי, השינוי הזה חייב להיות בצורה מסודרת, מאוד מאוד ממולחת, ולא לא חוקים. וזה מחזיר אותי בצער רב לזה שאין לנו 61 אצבעות בכנסת, שיגידו לבגץ, עם כל הכבוד, במדינה דמוקרטית, הריבון, זה העם, העם בוחר את הנציגים שלו לכנסת, והוא זה שקובע את הנורמה החברתית. וזה שבשיח הישראלי ובמכוני מחקר, כמו המכון הישראלי לדמוקרטיה ואחרים, חושבים שדמוקרטיה זה ערכים מסוימים שרק השופטים בבג"ץ מבינים. יכול להיות שיש להם ערכים מקסימים, אגב, אני לא בטוח, אבל זה לא דמוקרטי, זה בדיוק הפוך מדמוקרטיה, זה מועצה קטנה שמחליטה לכולם, ואני לא שמח על הדברים שאני אומר, זה פשוט עצוב לי, אני הייתי רוצה לראות... זה טרגי, ראינו מה היה היום, בוא, אז אפשר לדבר על הבג"ץ מהיום? את שואלת אותי בכלל, אני פה סתם כאילו, מדהים. יאללה, שוט. לא, אבל ראינו היום עוד החלטה של בג"ץ שבעצם נענתה לעתירה שלא להרוס את בית המחבל, גם לא את בית המחבל, זו הייתה קומה השנייה בבניין של בית המחבל מרוצחי נער זכרון לברכה דביר סורק. שהטענה, או הטענה לא לאפשר את ההריסה, היא המדהימה בסיפור הזה, כי בעצם מה אומר בגץ? בגלל הזמן שחלף, מעט ביצוע הרצח, יש חשש ממשי שצו ההריסה משמש כסנקציית ענישה גרידה, שלא לשם כך נועדה סמכות הריסת הבתים. אז יש פה שתי טענות. אחד, אסור להשתמש בסנקציה שרק לענישה של משפחה של מחבל רוצח, שזה דבר אחד. והדבר השני, חיכיתם כל כך הרבה זמן, אז מבחינתנו כבר עבד הכלח על הפרשה, אנחנו לא נאשר את זה. עכשיו, למה הם חיכו כל כך הרבה זמן? בגלל העתירות שהיו לבגץ שלא אפשרו את זה. אז ההליך המשפטי עיכב את ביצוע צו ההריסה, ועכשיו בגץ, בגלל העיכוב, לא מאפשר אותו. עכשיו, מה אנחנו לומדים לאורך זמן? והיה מאמר מרתק שאני נמצא לכולם לקרוא אותו של גלעד צווייק במידה מ-2018, שהוא אומר, בארבע השנים האחרונות שהוא חקר כאן מ-2018 אחורה, רק 30% מצווי ההריסה שניתנו, רק 30% מהבתים באמת נהרסו, היו מועמדים להרסו ונהרסו, חלקם, שוב, בגלל אותם התערבויות של בגץ, אחרים נאטמו, שוב, אז אותה סנקציה, שסוף סוף יש איזושהי סנקציה כלפי מישהו, ואני מזכירה, אנשים שכבר רצחו ועשו את הפשע, והמשפחות שלהם לא עצרו את פיגוע הטרור הזה ואת האסון הזה, ובהרבה מקרים גם שיתפו פעולה, גם בדיעבד אי אפשר להניש אותם באמצעות הסנקציה הזאת. אם הפיגוע, תקשיבו טוב, לא מסתיים ברצח ורק בפציעה, אז אסור להרוס, צריך לאטום את הבית. עכשיו, זה לא החלטות של ממשלת ישראל או של שר הביטחון, זה מדיניות שקובע בגץ ויועצים משפטיים, שזה באמת, זה בלתי נתפס. ובעצם בגץ פעם אחר פעם מונע מממשלת ישראל לקיים את המדיניות שלה. ראינו את זה עם המסתננים. ראינו את זה, אגב, לגבי הקורונה והאיכון הסלולרי וההתערבות שלהם שהייתה בין לילה לעצור את הדבר הזה. זה באמת הליך שהוא בלתי נתפס. ומילה אחרונה לגבי רק האפקטיביות של זה, שאנשים אולי מטילים דופי ואומרים, אולי זה לא באמת אפקטיבי. היה מחקר מרתק של פרופסור קלוד ברבי, וסליחה שאני שוכחת עוד שני חוקרים מהאוניברסיטה העברית, שלקח את כל הנתונים שלא נדע, של פיגועים של אינטיפאדת 2000, של אינטיפאדה השנייה, ובדק את האפקטיביות של הריסת בתים על צמצום פיגועים. זה אפקטיבי. ואגב, הקשר הוא ישיר בין הריסה ספציפית של בית של מחבל שהיה שותף בפיגוע, והאפקטיביות של הורדה של פיגועים אחרים. זה מדהים. טוב. ניר, מי כותב כאן? ניר רייסמן כותב, עוד לא הבנתם שמה שלא תחוקקו, השמאל ובגץ יעשו מה שהם רוצים. אז בואו נראה את בגץ, עוצר עכשיו את ההפסקה. הוא לא יצליח. הפסקה קלה, ואנחנו כבר חוזרים.
חזרנו, אולפן הפתוח, מה נשאר לנו? 9 דקות, קצת פחות מ-9 דקות. טוב, זה מה יש, אנחנו לא, את הדקות אנחנו לא קובעים, לא אנחנו ולא בגץ. סעיף 59, הנה, תודה רבה לימור. סעיף 59, היום צייצתי את הנושא הזה ולכן אני רוצה קצת לעסוק בו. סעיף 59 אומר, ואני קורא, נודע למשטרה על ביצוע עבירה, אם לא אם על פי תלונה ואם בכל דרך אחרת, תפתח בחקירה. אולם בעבירה שאינה פשע, רשאי קצין משטרה בדרגת פקד דומה לה להורות שלא לחקור, אם היה סבור שנסיבות העניין בכללותן אינה מתאימות לפתיחה בחקירה, או אם הייתה רשות אחרת מוסמכת על פי דין לחקור בעבירה. במילים אחרות, הנושא של רביב דרוקר, משטרת ישראל לא צריכה תלונה, ראתה את העבירה בטלוויזיה, הבנו גם אתמול בדיון בבית המשפט שזו עבירה, לא צריך להיות גאון הדור, משטרת ישראל הייתה צריכה לפתוח בחקירה. אגב, כל אזרח רשאי גם על פי, כן, 58, כל אדם רשאי להגיש תלונה למשטרה עד על עבירה שבוצעה, ואתה צריך גם, שמענו גם משפטל, את הבן אדם שאתה צריך להגיש נגדו, לא יכול להגיש נגד המשטרה, אז קצין חקירות ראשי, אתה מגיש נגדו תלונה, שלא פתח בחקירה, אתה יכול לפנות גם למחש בעניין הזה. נכון, אני לא חושב שהמשטרה תעשה עם זה משהו. לא, אנחנו בטוחים שהיא לא תעשה, אנחנו פסודנים בזה. אבל הפעם אני יכול, אני לא רוצה להיות הסנגור של המשטרה, ואני לא חושב שהיא בסדר כאן, אבל אני יכול להבין אותה, מכיוון שגם כשיש פשע, עבירה שבאמת מסוג פשע, המשטרה לא תמיד חוקרת מאלף ואחת סיבות, ואני לא רואה את המשטרה משקיעה עכשיו את המאמצים בדבר הזה. זה לא אומר אבל שאפשר להבין אותה, יש חוק, מה זאת אומרת? אם אני אגנוב לך עכשיו את הרכב, אתה לא מצפה שיבוא אליי, אני לא... יש עמוסה, אתה יכול להגיד שהיא עמוסה, והיא לא תבוא אליי הביתה, עכשיו היא בעומס. אבל זה מה שקורה, זאת אומרת, קודם כל צריך שהעבירה תהיה עבירה מסוג של פשע, יש עוד סוגים שונים של עבירות, ודבר שני, גם כשיש עבירה ממש חמורה, מישהו גנב לי את הרכב, אני לא רואה את המשטרה מתגייסת לזה. אתה חושב שגנבת רכב, זה מעניין, אתה חושב שגנבת רכב זה עבירה יותר חמורה מאשר... לשבת על לדין ולשנות משפט של ראש ממשלת ישראל. לא זה הנושא. השאלה האם אני מצפה מהמשטרה, אני לא אומר את זה גם שוב בשמחה, אבל האם אני חושב שהמשטרה תפתח בחקירה או תשקיע אנרגיה בכל פעם? נניח שאתה מחר בוקר מגיש תלונה נגד רביב דרוקר במשטרה. אתה חושב שזה יחקר? בוודאי שלא. זה מה שאני אומר. אני רק אומר שגם אם הייתי בא למשטרה והייתי מלא, הם גנבו לי את הרכב, אני לא רואה את המשטרה משקיעה בזה מאמצים, פרצו לי לדירה, יבואו שתי דקות, תגידו, תשמע, זה לא מעניין את הציבור. עצוב לי לראות שלפעמים כשדברים קורים לצד השני, זה מאוד מעניין את הציבור, כן, מה זה העניין הזה של הציבור, אבל פה אני יכול לומר שפשוט המשטרה באופן כללי, מסיבות כאלה ואחרות, אני לא חושב שתעשה. כן, רינת גבאי כותבת, עבירת דרוקר אושרה מראש על ידי מנדלבליט, מה קורה בו, אז לא ראית את המכתב, זה לא מדויק, היא לא אושרה, הוא פשוט לא התערב, הוא אמר, לא מתערב, נכון? משהו כזה. למיטב ידיעתי, כן, הוא בחר לא להתערב, וגם... וחוץ מזה, גם אותו צריך... מה זאת אומרת? הבן אדם שמסתיר קלטות, הוא זה שמכשיר? טוב, זה... עובר העבירות, הוא זה שמכשיר? עניינים פה של משטרה? הוא יש לו הרי עניין להסתיר גם את העניין הזה. הוא גם ראש קביעה כללית. יש לו עניין, איך אמר אתמול שפטל, הוא כמו הבמאי של התוכנית הזאת. הוא כמו הבמאי, זה העניין שלו הפרטי. נופל ראש הממשלה, הקלטות מוסתרות... יותר מזה, הוא ראש התביעה. ראש הממשלה יוצא מזה, אכל אותה מנדלבליט. צריך לומר את האמת. צריך לומר את האמת. הוא יש לו עניין להסתיר את זה. האיש הזה עבר עבירה. צריך לומר את זה שוב ושוב וכל ערב. מנדלבליט ביצע עבירה. על פי היועץ המשפטי לממשלה הקודם, מנדלבליט ביצע עבירה ברף הנמוך. התנהלות בעייתית ברף הנמוך. על פי היועץ המשפטי לממשלה הקודם וגם על פי החוק. בישראל ועל פי התקנות וההוראות, מנדלבליט לא יכול להיות בתפקידו, צריך לומר את זה שוב. צריך לומר את זה שוב, התיק שלו נסגר לא בדרך שמנקה אותו. התיק שלו נסגר ואמר שסגרו את התיק כי הוא עבריין קטן, כי העבירה היא קטנה. עבריין קטן לא יכול להיות יועץ משפטי לממשלה, לא יכול להיות קודם לכן מזכיר ממשלה ולא יכול להיות עורך דין בישראל. אף אחד אחר לא היה עובר את המכשול הזה. משה ניסים כבר אמר, אם היינו יודעים וחשפנו את זה כאן, שוועדת האיתור, אנשים, לי אגב אחר בוועדת האיתור אמר, לא משה ניסים, לא רוצה לומר את שמו עד היום, מה לעשות? אמר, לא הכרנו, הוא אמר את זה אפילו יותר חמור, אם היינו מכירים, אין סיכוי שהשם שלו בכלל היה עולה. לא היו דנים בו, לא היה עולה השם. ואת המינוי הזה דחפה איילת שקד, גם את זה צריך לומר. היא ישבה איתם עם חברי ועדת האיתור, והיא שכנעה אותם, מנדלבליט, מנדלבליט, מנדלבליט. אותה איילת שקד עד היום לא דאג, שפן, לא אומרת מילה על מנדלבליט. פשוט הזיה,
כל מה שקורה כאן, אלה נבחרי הציבור של הגוש. גוש חוסם, חוסמים את הציבור, הבנתם? זה הגוש שקם. גוש קטן שלא מספיק כדי להקים ממשלה, אבל גוש שחוסם את הציבור. אנחנו בחרנו אותם, ואלה שמים עלינו קצוץ. גם בליכוד, גם בימינה, כל הקשקשנים האלה, חבורות קשקשנים שיושבים שם, חברי כנסת, חוץ מאיזה מיעוט שאפשר לספור על יד אחת, פחדנים, מוגי לב, קשקשנים, אף אחד לא מוכן מהם לפרסם, לא רק את הקלטות, את התמלילים. אומרים להם, תשבו, אני מבקש מהם, תעמדו על הדוכן, תקריאו. בואו ניתן לכם אפילו דברים שכבר אמרנו כאן, תקריאו על הבמה. אף אחד, כלום. חבורת מוגי לב, זה החבר'ה האלה, והם מתלוננים על הממשלה ותיקים. מה אתם מתלוננים? אנחנו מתלוננים עליכם, שאתם לא שווים אפילו רבע תיק. כלום, אף אחד מכם. אתם פשוט לא עושים כלום. אנחנו יושבים כבר, בוכים, עם שלם בוכה, אתמול מגיעים לבית המשפט אנשים, ילדים קטנים, רואים את ראש הממשלה והם בוכים עם דמעות. אנשים מבוגרים, אחת עם בת מצווה שמגיעה לשם, אנשים אכפת להם, והחבורת שתקנים הזאת יושבת בבית ולא עושה כלום. רק שיפתחו להם בבוקר את המשרד, שהנהג יבוא, איזה יופי, יש לנו סמל של ישראל כאן, מזכורת דופקת, עם ישראל משלם, וכולם שיקפצו. זאת ממשלת ישראל, אלה נבחרי הציבור שלנו, אתם בושה וחרפה. צר לי שאני צריך לחזור על זה מדי פעם, אבל כל פעם שהשם מנדלבליט עולה לי, אני אומר, לא הוא השם, אתם אשמים. אתם, חברי הכנסת, אשמים. אין מה לעשות. אני, יש לי יותר חיבה לחברי הכנסת, מכבד את העבודה שלהם, אני חושב שבסך הכל עושים דברים בסדר גמור, רובם, רוב הזמן... אתה היום לקחת כדור ווליום כשהגעת לכאן הרגעה, באת רגוע. אבל אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו שממש הקפיץ אותך. ויש לי המון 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 ביקורת על מנדלבליט, אבל הבעיה גדולה ממנו. הבעיה היא, תגיד לי, איפה כתוב הסמכויות של מנדלבליט? איפה זה נמצא? נו. לא כתוב. אין לנו בחקיקה בישראל... הם יצרו את הסמכויות, הוא לקח לעצמו סמכויות. זה בהחלטת ממשלה. קודם כל יש. אתה צריך להבין כמה שזה מטורף, שאין לך חוק, שבכלל אומר, יש כלל, בסדר, הכלל הולך ככה, לאזרח מותר לעשות הכל, חוץ ממה שאסור לו בחוק, ככה זה מדינה. לנבחר ציבור כלשהו, ולפקיד כלשהו, וגם פקיד בכיר כמו יועץ משפטי לממשלה, מותר לו לעשות מה? אך ורק מה שכתוב לו בחוק. אסור לעשות דברים אחרים, וכרגע זה לא כתוב, ולכן יש לך בן אדם. אני צר לי, אני לא מדבר עכשיו על מנדלבליט. אני במקומו, אולי גם הייתי מסתיר, למה הוא מפחד, מה הוא צריך, הוא רוצה להיות שופט עליון, הוא לא יהיה, הוא רוצה שלא ידעו מה הוא עשה, זה בסוף יצא. אני לא מדבר עליו, אני מדבר על חבורת הדגים, חברי כולם, אני לא מדבר רק על הליכוד. ליכוד, ימינה, גם האלה הבודדים שמדברים, אף אחד מהם לא מוכן לעמוד על הבמה ולדבר. אני הייתי שם, הייתי מדבר 300 פעם. של מה יש לכם חסינות? תיקח בחשבון. של מה יש להם חסינות מהעם, אתה מבין? אנחנו לא צריכים להגיד מה שהעם רוצה. תיקח בחשבון שהמצב היה הפוך, ההקלטות האלה היו מזמן נכס ציבורי ידוע לכל, בין אם זה היה נחשף על ידי רביב דרוקר כזה, או אחר שמייצג כן, את תקשורת השמאל, או בין אם זה זהבה גלאון שהייתה מנצלת את החסינות שלה ועומדת בכנסת ומקריאה את הדברים האלה. אנחנו מודעים לזה, זה אכן בושה וזה אכן מצער. אבל גם צריך להזכיר את אי הצדק. אני מזכירה לך שכשיועצי ראש הממשלה רק נחשדו שאולי שלחו בתקופת הבחירות איזה רכב של חב"ד ששר שירים מתחת לביתו של עד מדינה, אז עצרו אותם על חשד להטרדת עד, והטילו עליהם מורה ואימה, ופשפשו בטלפונים שלהם בניגוד שוב פעם לחוק. ונכון, היה פה גם אנשי תקשורת שמאל שגיבו אותם ואמרו שזה מעשה שלא יעשה, אבל זה לא מנע מהמשטרה לעשות את זה. וכשעושה רביב דרוקר את מה שהוא עושה, זה עובר על סדר היום, בכל דממה. גם התוכנית עוברת. לימור, תודה רבה. רן, תודה רבה. ולי יש עכשיו זמן להירגע. נסיעה הביתה לקריית אתא, העיר הנפלאה שלי. תודה לכל מי שהיה כאן איתנו בשידור. תודה גם לך, מנדלבליט, שממשיך לעשות מאיתנו צחוק. אנחנו הפריירים, אנחנו חברי הכנסת שלנו, אנחנו לא פריירים. זאת האמת. תודה לכולם, המשך צפייה מהנה, ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית. לילה טוב.